ברכה לכולם, שלום אברום. שלום ובשלם. נו, אחרי הסוכס. עבור החגים, שמחה מרוממת. ושנה רבה. בוא נמשוך ובשלם את השמחה על כל החורף. שמעתי באמת וורט, הרי בוישנה רבה לוקחים את הערבות ונותנים להם מכות, נכון? כן. חובטים אותם. למה חובטים אותם? מה הם עשו? מה הם עשו? הם היו, הרי לערבות אין טעם. אין ריח. נכון? מה עשינו איתם? שמנו אותם ביחד עם האתרוג, עם הלולב, עם ריח טוב, עם טעם טוב, עם הכל, כדי שילמדו מהם. שאולי תפס משהו. תפס משהו. שבע ימים הם היו ביחד, ולא קיבלו כלום. הגיע לכם צ'פחות. בברום, לא אתה חס ושלום, אבל... זה ימים גדולים, ימים של סוכות, ימים של משנה רבה, ימים של שמחת תורה, ימים כאלה גדולים של להתקרב להשם. אדם לא לוקח כלום מזה. בעזרת השם ניקח חורף. יש לנו שנה מעוברת, ובשול עם שתי הדרים, בעזרת השם. בזכות גמר, בברום. שנזכה לעשות חיל. בעזרת השם. נו, אתם רוצים להתחיל עם איזה סיפור טוב על בראשיס, רב שלם. יהודי גביר מחוץ לארץ, תלמיד של שבט הלוי, הרב אוזנר זצ"ל. הבן שלו התחיל להניח תפילין, הוא התקשר לרב אוזנר, לרבה, אמר לו, אני רוצה שהנחת תפילין שלו תהיה במסמדר של הרב בבני ברק, אני אבוא לארץ ישראל עם הבן שלי, שהרב יניח לו תפילין. הרב אוזנר אומר לו, בעזרת השם, נשמח מאוד, תתקשר כמה ימים קודם לפני הנחת תפילין, ו... נאשר לך את זה סופי. הוא מתקשר כמה ימים קודם, ואומר לו הרב אוזנר, החלטתי שלא כדאי שתבוא. כזה, מה קרה, רבה? כולנו בהתלהבות, הילד מתרגש כל כך, כולם. אומר לו הרב אוזנר, בוא נחשוב. נכון שאתה מביא אותו למצווה גדולה, להניח תפילין, איתי, בני ברק, בארץ ישראל, התרגשות גדולה. והמצווה המיוחדת של הנחת תפילין, פעם ראשונה, זה מיוחד מאוד. הוא אומר, אבל בדרך, הרי אתה עובר בשדה תעופה, אתה עובר בכל מיני מקומות, שהילד שלך, עם הנשמה התאורה שלו, יכול לראות מראות לא טובים. הוא אומר, זה יכול להזיק לו לכל החיים. מי אמר שזה שווה את זה? אני חושב שלא כדאי לכם שתבואו. הוא אומר לו, רבי, אבל מה אני עושה עם הכרטיסים שקניתי? קניתי כרטיסים, עלה לי $2,000. אז הוא אומר לו, תיקח את שני הכרטיסים ותמסגר אותם, ותכתוב, אילו הכרטיסים שנקנו בשביל שמירת העיניים של הבן שלי שיגדל בתורה. כך הוא אומר לו, אז דורמת הוא לא הגיע. עוד סיפור מיוחד שראיתי בספר החדש. לקראת שבת. השובר קופות, לקראת שבת, הספר החדש, אפשר להשיג אותו בכל החנויות. המובחרות. וכתוב שם גם על הרב אוזנר שבא אליו לבקר אותו, אדמו"ר מקאסו. הוא אומר לו, הוא בא לבקר את זקנו, סבא רבא. הוא אומר לו, אולי נלך ביחד למקומות הקדושים. כך הוא הציע לרב אוזנר. רב אוזנר אמר, אין לי זמן. אז הנכד שלו אמר לו, סבא, למה אין לך זמן? למדת כבר את כל התורה כולה. אתה יכול ללמוד בדרך, הוא הולך תחוב הדרך, ובינתיים... ניסה למקומות הקדושים. אומר לו הרב אוזנר, בסדר, זה לא בעיה, אבל מה יקרה אם בדרך אני אראה איזה מראה אחד לא טוב, שיכול להרוס את כל מה שעבדתי, כל החיים שלי. פחד פחדים. יפה מאוד. בראשיס, רב שלם, גם זמן של התחלה. כן. יש הרבה סיפורים על סוגי התחלות של אנשים. סיפור על איזה זוג אנשים, שלא היו שומרי תורה ומצוות. יום אחד היו אנשים משכילים, הבעל היה אדריכל איזה משהו, האישה הייתה באחד מקצועות ההייטק, פרנסה טובה, בית מכובד. גשמי עשיים מסודרים, אבל ברוך ניר. יום אחד הבעל חוזר הביתה, כיפה על הראש. האישה מסתכלת, ועושה גישיין, מה קרה? כיפה על הראש. טוב, היא אומרת, יעבור לו תוך כמה ימים. היא לא אומרת לו כלום. עוד יום ועוד יום, ולא עבר שום דבר.
הם מתחילים לדבר על זה בעדינות, בתים כאלה, רב שלם לא מרמים את הכל, כן. כל בנחל. אלגנטים. אלגנטים. והוא אומר לה, כן, התוודעתי לאמת, התוודעתי לתורה, ואני רוצה בהחלט להמשיך בתהליך הזה, אני חז וחלילה לא מכריח אותך, אני אשמח מאוד שתצטרפי אליי, אבל היא בשום אופן, אני בז לו, והוא ממשיך לכבד אותה. והיא אומרת לו, בעלי, בעלי היקר, את החוטים האלה, מה שהדתיים הולכים עם הציציות, זה, כן. זה, זה לא, כן? זה כבר מוזר, אתה... יש לך מספיק אינטליגנציה להבין שזה לא משהו יפה. הגיוני. אז הוא אומר לה, תראי, או שהתורה אמת, או שהכל אמת, ואת צריך לעשות את הכל, או שלא, אין פה, זה הכל עסקת חבילה, אין חצי חצי. וככה הם ממשיכים, עובר עוד תקופה, והוא בשלו מתקדם בתורה ובמצוות, והיא נשארת עקשנית ולא רוצה לשמוע, לא להשמיע שום דבר. ואחד מהדברים שהציקו לשניהם ביחד, שעדיין הם לא זכו לפרי בטן. והיא היום היא אומרת לו, תראה, אתה הולך בדרך שלך, אני בדרך שלי, ואנחנו יכולים להיפרד כידידים. נחלוק את הרכוש, חצי דירה, חצי אוטו וכולי. אבל מה שצריך לציין שההתנהגות שלהם, למרות שכל אחד היה בקו אחר, כיבדו אחד השני. כיבדו אחד השני. אז הוא אומר לה, אשתי היקרה, את האישה הכי יקרה שיכולה להיות לי. הזיווג שלי משמיים. אני לא מוותר עליך. ושהיא שומעת את הדברים האלה, זה ממיס את ליבה. ונשארת איתו. ונשאר איתו, ולאט לאט היא גם מתחילה לקיים את המצוות. היא לאט לאט מתחילה לשמור שבת, לאט לאט מתחילה להתפלל, מכשירים את המטבח, כל מה שצריך. אבל רב שולם, דבר אחד היצור לא נתן להם. לשים כיסוי ראש, היא לא הייתה מסוגלת. אני לא שמה כיסוי ראש, די לא יכולה. עוברים 6 שנים מהיום נישואים שלהם, ועדיין אין להם לילדים. ואז לא עלינו רב שולם, היא מקבלת את המחלה. המחלה האיומה. והם מבינים כבר את כל התהליך שהם הולכים לעבור, ומכינים אותם, טיפולים כימותרפיים, שהשיער נושר. ואז היא אומרת לי, בעלה, אתה חושב שאני לא מבינה מה הקדוש ברוך הוא אומר לי? את כזאת יקרה בשבילי. אני רוצה אותך שלמה ומושלמת. גם כיסוי ראש. ואני רוצה שתכסי את הראש. אז אני לא יודעת אם אני אצא בריאה מהמחלה הזאת, אם אני אשאר בחיים או לא, אבל עדיין השיער עוד לא התחיל לנשור. אני עכשיו רוצה לתת משהו לקדוש ברוך הוא, לתת משהו לעצמי, ולחסות הראש. והיא שמה לה כיסוי ראש, ומתחילה בטיפולים, עוברים כמה חודשים, גומרים עם הטיפולים, ואומרים לה שברוך השם, זה נראה שהמצב הצליח. ואחרי שנה רב שולם, הם מזמינים את הרב שקירב אותם, ומכוון אותם כל הדרך, להיות הסנדק בברית שלהם. עוד התחלה של בן אדם, עוד התקרבות לקדוש ברוך הוא. מדהים. נו, רב שולם, עוד איזה סיפור מהספר החדש. בר לייב, סיפור עליו, גודל הדור, איזה אברך שפתח כהלל, והיה כהלל קטן מתחלה, 50 אברכים, ולאט לאט גדל, הוא גדל בני הרשת גדולה. הוא בא לראש ישיבה, ואומר לו לפני יום כיפור, אומר לו, המצב קשה, אני צריך לשלם 250 אלף דולר למשכורות לאברכים, אין לי כסף. אומר לו, הרב שטיינמן, תיסע יום אחד לחוץ לארץ, ובעזרת השם תראה פרנסה. תראה... יום אחד. כן, בעזרת השם תצליח. הוא נסע ליומיים. חזר חזרה, נכנס לראשי ואומר, ראשי והשגתי 125 אלף דולר. כן, בעזרת השם אצלנו. אבל כך הוא אומר לו. אומר לו, אבל מה יהיה? אני צריך עוד חצי מהסכום, אין לי. אומר לו, ראשי וזה, בגלל שלא הקשבת לי, שמחת על ההשתדלוס, על ההשתדלוס שלך, כאילו עליך, ולא היה לו קודש ברוך הוא. היית נוסע ליום אחד, אומר, קודש ברוך הוא, תעזור לי ביום אחד, הוא היה עוזר לך. הוא אומר, טוב, הראשי, ומה אני עושה? הוא אומר, תקשיב, אחרי יום כיפור, אתה נוסע לחוץ לארץ לשעה אחת, וחוזר. אמיתי. הקיצור, ואיך אומר, שעה זה מאז שאני מגיע לעיר, או מהשדה תעופה. מהנחיתה. מהנחיתה. מהצ'קין. מהיציאה. אומר לו, הרב שטיינמן, זה מאז שאתה מגיע לעיר. טוב, הוא נוסע לחוץ לארץ. בדרך, הוא לוקח איתו 2 אתרוגים יפים, מהודרים. זה אחרי יום כיפור? כן.
ונוחת בארצות הברית, לוקח, נכנס למונית, יש לו שעה אחת, הוא מגיע לעיר, ואומר למונית לנסוע על איזה כתובת מסוימת של איזה נדיב. בדרך הוא עובר ליד נדיב אחר. אומר למונית, תעצור, רוצה לעלות אליו. עולה אליו, ומסיעת דשמי, הנגיד עצמו פותח לו את הדלת. שואל מה להירם, הוא מכיר אותו הוא ידע על הכולל והכל. אומר לו, באתי להביא לך את רוג, לסוכות. אמר לו, תודה רבה, נכנס, מה, נסתכל על האתרוג, נהנה. אמר לו, כמה עולה האתרוג הזה? אמר לו, האתרוג עולה 125 אלף דולר. אמר לו, אני מכיר אותך בתור בן אדם... רציני. כן. אמר לו, אבל איך תקשיב? אמר לו, ראש כולל, תקשיב, אני עכשיו מתקשר לראש ישיבה, אני אגיד לך, אני... בוא תשמע. והוא מתקשר לבית, והמשיך עשיית, תשמע, יש גם ענו לו שמה. והוא מפיל לו את הראש ישיבה. הוא אומר לראש ישיבה, נמצא פה אברך שאני הכרתי אותו בתור איש רציני, והוא רוצה אתרוג במחיר 125 אלף דולר, מה אני עושה איתו? אומר לראש ישיבה, אתה מבין שזה לא המחיר של האתרוג. אתה מבין שהוא בא אליך בשביל החזקת תורה, הזכות של החזקה של האברכים, זה מה שהוא בא אליך. האתרוג זה הדבר הקטן, זה הפרס, זה הבונוס. אבל הזכות של החזקת תורה, זה מה שיש לך עכשיו. העשיר נהנה והתמלא, על המקום כתב לו צ'ק של 125 אלף דולר, הוא אמר למונית, חזרה לשדה תעופה. ומה עם העשיר השני? השאיר אותו לפעם אחרת. שעה? עבר השעה. חזרה לארץ ישראל. חזק. יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד. הפרשה שלנו מספרת על... שנבראו כל הדברים, יש שם את המאוירויס. כן. על השמש, הירח, הקטינו אותה כדברי המדרש. אני אספר לך סיפור, פשולם. פעם הפוני ביג'רוב, אחרי המלחמה, שהוא התחיל להקים עולמה של תורה בארץ כן. ישראל, שיבת פוני ביג' ועוד ועוד. הוא היה צריך בשביל זה הרבה כסף, בשביל להחזיק את כל הדברים האלה, לבנות אותם ולהחזיק אותם הלאה. אז הוא מסתובב ברחבי העולם, הוא היה אדם מוכר. ספספים. כן, עוד לפני השואה היה אדם מוכר, היה הרב של פוניביץ', הפוניביץ' הרוב כאול. ואחד הפעמים הוא הגיע לדרום אפריקה. היה שם הרבה יהודים עשירים, אבל היה שם גם כאלה שלא זכו לשמור תורה ומצוות, וזה היה לצנינים ביניהם עצם הביקור שלו. שבא מה, לישיבה וזה? כן, אז עוד לפני שהוא הגיע כבר עשו תעמולה, ואפילו לחץ על הגבאים בעיתונות המקומות שם של היהודים, שלא לתת לו דריכת רגל, לא לתת לו לדבר ולהשפיע. טוב, הפוני מג'רוב לא ידע, הוא לא ידע מכלום, והוא מגיע לבית הכנסת. הגבאי מקבל אותו במבוכה ככה, והוא אומר לו, תשמע, אני קיבלתי הוראה מלמעלה, לא לתת לך לדבר. וואו. אז הוא אומר לו, אולי היה ממש בתדמה, הוא אומר לו, הפוני מג'רוב, אומר לו, תשמע, אני כבר טרחתי ובאתי, אז תן לי לדבר רק שתי דקות, לא יותר. אז הוא אומר, טוב, שתי דקות, הוא לא צריך לשכנע אותם, מוציא כסף, שתי דקות, אז בסדר, הוא הסכים. מגיע אחרי שחס, לפני קראת התורה, ומכבדים אותו לבוא לדבר שתי דקות. וכמובן, האנשים לא ידעו שזה שתי דקות, זה רק ההסכם. הגבה אמר לו, עברי שתי דקות, אם הרב לא יפסיק, אני אצטרך לבוא ולעצור את הרב. להפסיק את הדרשה של הרב. הפוני מג'רוב נעמד ומדבר, היום, יום היסטורי. לפני 275 שנה, האדם הלבן הראשון דרך על אדמת דרום אפריקה. והיום, היום האדם השחור הראשון נכנס לבית הכנסת של הלבנים בדרום אפריקה. כמובן על עצמו כמובן עם הבגדים השחורים. טוב, זה כמובן גרם רב שולם לחיוך בעיני כל המתפללים. חיכו כבר להמשך. ראו פה מישהו שיודע לדבר יפה, מעניין, משעשע. אבל לתדמת כולם, הוא מתחיל לרדת. אמרו לו, הרב, תמשיך, מה קרה? אז הוא מצביע על עבר הגבאי, שתי דקות, שתי דקות. כן. אז כולם מתחילו לצוק על הגבאי, תן לו, תן לו. אז הוא מחזיר אותו והוא ממשיך לדבר. ואז ממשיך הפוני מג'רוב ואומר להם, התחיל לדבר איתם על עניין של ברכת הלבונה, קידוש לבונה. הוא שאל אותם, מה הפשר שבקידוש לבונה אנחנו אומרים, טיפול עליהם מוסו בפחד, בגדו אזרח ועד מוקובן. מה פשר הפחד הזה? ואחרי זה אומרים שלום עליכם. נכון. אז הוא אומר... כן, מעניין. שמור על אחד,
איזה מקום, זה מקום שמו שמגיע איזה מישהו, פחדו ממנו, טיפו עליהם עשו הפחד. ואז כשהוא הגיע, ראו שיהודי חביב, בלתי מזיק, אז מיד הם כולם אומרים לו, של מלאיכם, של מלאיכם. טוב, הם נכנסו כבר לאווירה, סמכו איתו. יפה, עליו, חזק. כן. ואז הוא ממשיך ואומר להם שעם ישראל הרי עבר גלויות, צרות, במשך אלפי שנים, במשך כל הדורות. בהרבה מקומות אסורה ליהודים לקיים מצוות. הגיע כמה ימים אחרי המולד, 3 ימים, 7 ימים, כל קהילה, כפי המנהג שלה, והיהודים רוצים לקיים את מצוות קידוש לבונה. אבל אסור לקיים את מצוות, אסור לקיים קידוש לבונה. אז מה היהודים עושים? התחכמו ויוצאים לאיזה טיול תמים. יוצאים לטיול תמים, רואים שיש לבונו, שאפשר לקדש, אבל הם פחדו מהאסונים שלהם. לא יודעים מי מסתובב לידם. אז הם קבעו סיסמה סודית ביניהם. כשאחד יראה מישהו ורוצה לעשות קידוש לבונה, הוא יגיד לו, דוד מלך ישראל חי וקיום. הבנתי. אז הוא רואה, אומר לו, דוד מלך ישראל חי וקיום, ואז הוא אומר לו, של מלאיכם. וככה מתאספים, אומר, סימן תאו, מה זה תביא לנו כל ישראל אומן? אפשר להתחיל לקיים את המצווה. ואז בסיים הפונים ז'רוב אומר להם, תעזרו לי, אנחנו רוצים להמשיך את הדורות הלאה, רוצים להמשיך בקיום המצוות. תעזרו לי לסוף בעול, להעיר, להעיר את האור. להמשיך הלאה עם כל הדורות, להמשיך הלאה להעביר את התורה. כמובן שאחרי כזאת דרשה, לעזר וכולם אומרים מלאי שמחה ורצון לתמוך בפונים בג'רוב. וואו, מדהים. אנו עם חסד עליון. כן, ידוע, יוחד ומיוחד. ספרתם על הפונים בג'רוב, אז יש פה עוד סיפור מהספר של רב חצקל לוינשטיין. משגיח. משגיח של ישיבת פונוביץ'. הוא אמר, תמיד אני, יש לי הקור הסטויב לרבי פונוביץ', הוא לקח אותי לתפקיד, וכל יום אני מנסה לשלוח לו מתנה. וואה. מה מתנה? יום אחד אני, אחד אומר לי משהו לא טוב, אני לא מגיב. זה מתנה לרבי פונוביץ' בשביל שקיבל אותי בתור משגיח. יום אחד אני לומד, הוא אומר, בוא נמשיך ללמוד עוד 5 דקות בשביל מתנה למה שהוא קיבל אותי בתור משגיח. הוא אומר, כל יום ככה אני אוהב לשלוח לו מתנות, כאילו, הוא אהב לי, כאילו, הוא התגבר על המידות שלו ואמר, זה לא אני, זה מתנות שאני עושה בשביל הכרת הטוב לרמי פונוביץ'. הרב גלינסקי מספר שהוא היה בחור ישיבה, אז כולם הוגלו הרי לסיביר, זה היה הצלה שלו מהמלחמה. כן. והמלחמה השתוללה שם בכל ה... רוסיה, גרמניה והכל, והוא היה בסיביר. ואחרי הם היו, הגלו אותם ל-25 שנה. אבל אחרי 1.5 שנה שחררו אותם. אבל מה זה שחררו אותם בסיביר? זה כפור ימים, אתה לא יכול להיות בלילה בכמה דקות זה. כל אחד עץ למקום אחר, אז אני ניסה לארגן פה לעבוד, אני ניסה לארגן פה בכל מיני מקומות, כדי שהם יהיה... יכלו להמשיך לחיות. יכלו לחיות. הוא היה שריד אחרון גם למשפחת גלינסקי, הוא לא ידע מה קורה עם כל המשפחה שלו, כל שנהרגו. הוא מצא אכסניה באיזה אצל עיקר יהודי פשוט. הוא ישן שם, הוא זרק לו מדי פעם קצת לחם. הוא היה פשוט פשוט, יהודי מה איך אומרים, פשוט לגמרי. יום אחד העיקר הזה מגיע, ואומר, כולו שמח, מאושר. אומר לרבי יקל לגלינסקי, מצאתי לך עבודה. אומר, מה, יש פה את המאפייה המקומית, היה שם אחד עובד, ועכשיו הוא עזב, ואני שכנעתי אותו שאתה בחור ישר, וטוב, ושיקח אותך, ושיקח אותך לעבודה. הוא השתכנע, הנה, יש לך עבודה. הוא היה שמח כולו, רקד, ככה עיקר הוא, מצוין. אומר לו, רבי יקל גלינסקי, תודה רבה, אבל יש בעיה, מחללים שבת שם. 7 ימים? יכול לחלל שבת, זה 7 ימים. הוא אומר לו, מסתכל עליו, אומר לו, אז אתה בטלן, זה מה שאתה רוצה, אתה בטלן, אתה לא רוצה לעבוד. וככה התרדח ולאט לאט, כמו יש כאלה אנשים שלאט לאט ככה מעצבנים את עצמם, עם יותר נהיה יותר עצמנים, אתה זרה גודלת. ותוך כמה דקות הוא נתפס והוא עף אחר כבוד החוצה מהבית, לא רוצה בטלנים בבית שלי. טוב, כפור ימים, רבי יקל גלינסקי מרים עיניים לשם, אמר, בונו של עולם, עוד כמה דקות אם אני נשאר ככה, אני כופה למוות, תציל אותי. כל זה פשוט. פתאום נופל עיניו ליד הבית של העיקר הזה, היה שם מלונה עם כלב. כלב גדול, רציני.
הוא מסתכל, הוא רואה שמהמלונה יש שם עדים חמים. הוא אומר, אולי זה ההצלה שלי. הוא אומר, אולי הכלב כבר מכיר אותי, אני כבר כמה ימים הייתי פה, הוא לא התפרק עליי, כן? סליחה על הביטוי. קיצור, הוא מתקרב, מתקרב לכיוון המלונה. הכלב ככה, בסדר, נותן אישור. קיצור, הוא מתקרב, מתקרב עוד, ולא רק שהכלב נותן אישור, הוא פתאום רואה שהכלב... מפנה לו מקום. זז לצד, ומפנה לו מקום להיכנס, והוא מזדחל פנימה. משתחל לתוך המלונה. לחום הרועד ככה שהיא עם הכלב, ושוכב שמה והכלב לצידו, והוא משקשק מפחד ככה, מאיזה זינוק שמאלית ככה שהכלב יעשה, אבל ככה הוא שוכב, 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 ונרדם. והתעורר בבוקר. כלב לצידו, בסדר, רגוע. אומר לו בשפה שלו, תודה רבה על הכל, על האירוח הנפלא. שכח לכם. ויוצא החוצה, כבר היה יום, כבר היה נורמלי יותר, והתחיל לצעוד. איפה ללכת, אבל כקיצור הוא ניצל, ניצל בזכות המלונה ששם הוא ישן. הוא מספר שהוא המשיך הלאה, והוא רואה שם איזה עוד אחד יהודי, שמסתובב על סוס. הוא אומר לו, תקשיב, אולי יש לך מקום בשבילי, שם אני אוכל להתאורח. אומר לו, מאיפה אתה? אז הוא מספר לו את כל הסיפור שהיה לו. אז הוא ככה התרגש, אומר לו, תקשיב, לארח אותך אני לא יכול, אני נמצא אצל החתן שלי, אין לי מקום. אבל בוא אני אספר לך משהו שאבא שלי היה אומר לי. אבא שלי היה אומר לי, שאם בא אחד ואומר לך, בוא נתחלף סוס שלי בסוס שלך, בחיים אל תסכים. וגם אם הוא מציע לך כסף, גם אל תסכים, כי כנראה הסוס שלו הולך למות, והוא הולך לתת לך את הסוס שלו במקום. אבל אם תראה בן אדם שבחיים לא מצליח למכור את הסוס, לא, סליחה, לא מסכים למכור את הסוס שלו, אז אתה יודע שיש לו משהו רציני. וזה באמת, כדאי לך לקנות את זה. אומר, אתה, אני רואה שיש לך משהו שאתה בחיים לא מסכים למכור את השמירת שבת שלך, אתה לא מסכים למכור את זה לאף אחד, זה באמת... תמשיך ככה. תמשיך ככה, זה שווה הרבה הון שבעולם הזה יציל אותך. וברוך השם, כמו שאנחנו יודעים, הוא באמת ניצל, אני לא, נכון, הם לא כתוב פה מה ההמשך מה שהיה, אבל הוא ניצל. הזדמנות אחרת. והמשיך הלאה, כן, וגידל דורות, וכו' וכו'. דיברנו על עניין של התחלה, בראשיס. כן. יש פה סיפור מעניין, שהוא מסתיים בהתחלה. סוג של התחלה. סיפור שקרה לפני כמה עשרות שנים, 70-80 שנה, במרוקו, אייז יהודי עשיר, ועשיר גדול, ממש במושגים שלהם, עשיר מאוד גדול, אלו בן ובת, והוא החליט שהוא היה כבר קרוב ל-70, הוא החליט שהוא מתחיל לעשות דברים טובים עם הכסף שלו. הוא איתר במרוקו את היתומים שם, וכל שבוע היה מחתן בין יתום לשתיים. וואו. מחתן זה, אומר, דואג לו. מה זה יתום לשניים? מהתחלה ועד הסוף. כל שבוע יתום, שתי יתומים, יתום, יתומה, דואג להם מההתחלה ועד הסוף. וואו. חתונה, דירה, ממש כל מה שצריך, בגדים, ריהוט, הכל, הכל, הכל. ככה כל חודש זכה לחתן 4, 5, 6, 7, 8 יתומים. עוברים כמה חודשים לו עלינו, נפטר הבן שלו. וואי. הלו בן ובת, נפטר הבן. אבל הוא היה יהודי חזק עם אמונה חזקה, והוא אמר, אני פותח עכשיו גמח כספים, סוף שבוע הוא קרא לגמח, אבשלם. וואו, מה זה? רעיון לשם. סוף שבוע, הוא כל חודש היה מחלק ל-500 משפחות כסף, לקנות עם זה מאכלים. וואו. ומשקעות לשבת. והוא אומר, לשלם רק לכשירווח. ואם שם מגיע לשלם, אמר, לא צריך, הרבה שלום כבר פרה. וואו. וככה כל שבת, מאות משפחות היו זוכות לאכול שבת, בוסר ודוגים וכל מטעמים. כל מטעמים, כן. בשפע ובכבוד. עובר שנה רב שולם והבת שלו, הבת שלו השם ירחם שנשארה לו, גם כן וואי, באיזה נפטרה? קרה תאונת דרכים, לא עלינו נפטרה, הוא נשאר בלי ילדים. הוא מחליט שהוא עכשיו, אם יש לו אמונה חזקה, והוא מחליט על פרויקט חדש, הוא בונה בית הכנסת מפואר, שם שם קבוצה של כמה עשרות אברכים שיושבים ולומדים כולל כל היום, והוא נותן להם מלגה מכובדת ביד נדיבה. והוא ממשיך הלאה בכל הפעילויות שלו, בעבודת השם. הוא כבר מתקרב לגיל 74, הוא יושב איזה לילה אחד בבית, לבד, בבית הגדול והיפה, אבל הקר והאפל, בית שומם.
הוא יוצא מהבית, רב שולם נכנס לבית הכנסת, 2 בלילה, פותח את ארון קודש, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני כבר בן 74. אני רוצה בן שיגיד אחריי קדיש. לא איזה מישהו מלשכת הסעד, לא איזה מישהו ששילמו לו. אני רוצה בן שיגיד עליי קדיש. נו, רב שולם. שיהודי מבקש, ריבונו של עולם שומע. שנה אחרי זה, הוא עשה ברית לבן שנולד לו מהאישה שהוא התחתן איתה. סוג של התחלה חדשה. הפרשת השבוע מדברת על שבס קוידש. כן. נכון, ביום השביעי, כן. ביום השביעי שבס ואינופש. ואיחול השמיים ואורץ. נסיים, רב שולם, עם סיפור מאוד יפה. סיפור שהופיע בקובץ וובה יעמודים של הרב זילברשטיין. על עניין של שמירת שבס. היה איזה יהודי אחד שעבד בבנק. היה יושב איתו אחד שלא זכה באותו זמן להיות שומר תורה ומצווה. הוא היה אחראי על איזה פרויקט של המחשבים של הבנק. והוא יום אחד פונה אליו ואומר לו, תשמע, נתקענו באיזה בעיה בפרויקט, שאם אני לא מצליח לפתור את הבעיה, כל העבודה של שנים הלכה לטמיון. כאילו, מתברר שכל העבודה שעשינו לא שווה כלום. והוא אומר לו, אני ממש במצוקה, אני חייב לפתור את הבעיה הזאת, וניסיתי, אתה מתאר לעצמך, שניסיתי כל דבר אפשרי, ואני לא מצליח. אולי, אולי יהיה לך איזו חשיבה מחוץ לקופסה, איזה רעיון, בוא אני אציג לך את הבעיה, אפילו שזה לא התחום שלך. הוא אומר לו, יש לי איזה רעיון בשבילך מחוץ לקופסה. כן. אנחנו מאמינים שתינו בבורא עולם, אנחנו מאמינים שהוא מנהיג את העולם. תקבל על עצמך איזה משהו, משהו טוב. לא איזה לתרום איזה חי שקלים, כמובן שזה טוב, אבל משהו שיהיה לך עם זה מאמץ, יפה. שתיתן חלק ממך לבורא עולם. יפה. אז הוא חושב, אומר לו, כן, שכנעת אותי ברעיון שמאחרי הדבר הזה, אני מקבל על עצמי את השבת הקרובה, זה השבת פרשת זוויחי, כן. את השבת הקרובה לשמור שבת, אתה תלמד אותי מה צריך לעשות, ואני אעשה את זה. וואו. והוא מיד אומר לו, ואל תחשוב שזה קל, שזה קל לי, אצלי במשפחה השבת זה הזמן, טיולים, כל החברים, אירועים, וואו. חגיגות, השם ירחם, חילול שבת המוני, אבל זה מאוד קשה לי, וכיוון שאני מזדהה עם מה שאמרת, אז אני מקבל. טוב, היהודי היה מאוד נרגש, גם כן ככה שהוא התפרץ יודי כן. לפתוחה ושהוא הסכים. כן. זה היה אמצע השבוע, הוא הדריך אותו מה לעשות. יום ראשון הוא נפגש איתו, וסליחה, עוד לפני שבת כבר, עוד לפני שבת, יום חמישי, יומיים אחרי שהוא קבל עצמו, הבעיה נפטרה. אותו יהודי חבשב, מי יודע מה יקרה עם השמירת שבת שלו, אחרי ש... הסתדר העניין. כמו כאותו יהודי שהיה צריך לעבור את הגשר. חניה גם, כן, כן. בכל אופן, אבל לא אומר לו, אני את השבת אשמור את מה שקיבלתי לעצמי, אני אעמוד בזה, ואמר לו, אדרבה, אני מצפה לזה כבר בקוצר רוח, לראות איך זה, איך אני אצלח להתמודד עם זה, ואיך זה יעבור עליי. יום ראשון הוא נפגש איתו, והוא אומר לו, תשמע, איך היה? עברה עליי שבת נפלאה, שבת מרוממת, עשיתי את כל מה שאמרת. נכון, זה לא היה קל, הגיעו חברים, ניסו למשר אותי, אבל הייתי חזק. היה כל כך נפלא, שבמוצאי שבת אמרתי לאשתי, ואשתי אמרה לי, גם שבת הבאה. וואו. גם שבת הבאה, פרשת שמות, אנחנו רוצים לשמור אותה. והוא מברך אותו שהוא יצליח לשמור שבת, ושקשה לו, וכל הכבוד. יום חמישי שלפני פרשת שמות, מתקשרים אליו חברים, אומרים לו, הרגענו השבוע, השבת הקרובה, טיול מיוחד במינו, עם אטרקציות, ובדיוק מה שאתה אוהב. הוא אומר להם, אני מוותר, אני שמרתי שבת האחרונה, אני גם שבת הקרובה רוצה לשמור. אומרים לו, מה קרה לך? אתה השתגעת. הם לוחצים עליו ולוחצים, רואים שאין לו ברירה, אז הם אומרים לו, טוב, המקום שלך שמור לך, אתה יכול עוד להתחרט עד שבת בבוקר. טוב, הוא מקבל עליו שבת, קידוש, הולך לבית הכנסת, עובר עליו שבת מרוממת, במוצאי שבת הוא פותח את הטלפון, מיד מבול של טלפונים, החברים שלו שנסעו באוטו, תאונה, אוי. תאונה טרגית, כל יושבי המכונית שהוא היה אמור להיות בתוכה נהרגו, אוי. והוא היחידי מכל החברים שלו מאותו קבוצה שנשארו בחיים. וואו, בזכות שמירת שבת, וואו. בזכות שמירת שבת. מדהים. אנחנו עכשיו מתחילים רב שולם את שבתות החורף. נכון. יש... השבתות מתחילות מוקדם, הזמן ההכנה יום שישי מתקצר. נכון. יש איזה סיפור יפה על זה, נשמור אותו לפעם אחרת. שם יעזור שנצליח לקבל את השבת משמחה ובקלות. אמן. ומתוך נחת ורוגע. כן.
שכוח גדול, שהייתם איתנו, שכוח ברום. שגיד צ'אבס לכולם. כוחות חדשים. שבהצלחה רבה. להתראות.